אפשר להרגיש את התבליט שלה. אבל למה בדגל ארץ ישראל? רגע, אחר כך ניגע בה. אחד נוגעים, בינתיים המורה מסבירה. יש, במפה אנחנו נוכל לראות קודם כל את החלוקה לאזורים של ארץ ישראל, רמת הגולן, הגליל, יהודה ושומרון, מישור החוף, הנגב, השבר הסורי האפריקאי עם ים המלח והכנרת. בואו תנסו להתקרב אל המפה. מכל הכיוונים? כן, תעבדו לאט לאט. למשל אם אני עומדת פה, אנחנו יכולים לראות את החריץ הזה, זה בעצם השבר הסורי האפריקאי. נכון. שפרה, שמתחיל זה מפה של ארץ ישראל עם בליטות. ארץ ישראל, כן, ארץ ישראל. בסדר, אני רציתי שהיא תדע גם לזה. נתנו את זה בקנה. אנחנו יכולים לראות בדרום כאן זה זה בעצם ים המפתחת, סוף. זה כולו היה בתיכון, נכון? כל המישור הזה. כן, זה היה בתיכון. כאן, אם תעבירו את היד פה לאורך היה המקום הזה. בתיכון. זה השבר. לא, הים התיכון זה כאן. אוקיי, הבנתי, אז אני אסתכל עם המפה למעלה. זו הכנרת, אני יכולה להרגיש למעלה את הכנרת, ואם אני הולכת עם הקו לכל האורך שלו, זה בעצם השבר הסורי האפריקאי, דרך ים המלח, עד לים סוף. עד לים סוף. כן. וכאן זה כאילו מה... עכשיו, אם אני... נהרים. כן, אם אני... זה היה בתיכון, מה זה הלאה? זה כבר הרי הירדן. זה כאן, אם תשימו פה את היד, כאן זה אזור הנגב. פה זה אזור הנגב. פה זה אזור הנגב. עכשיו, איפה שהנחתי את הנגב הוא, בגודל שלו הוא 2/3 ממדינת ישראל. וגרים בו 20% מהאוכלוסייה. על 2/3 מהשטח של המדינה גרים אוכלוסייה, מכיוון שהשטח הוא מדברי, יש בו הרבה מאוד חולות, יש בו הרבה פחות מים. אם אנחנו ממשיכים הלאה, כאן אנחנו ממשיכים, כאן אנחנו מרגישים בעצם את הרי יהודה ושומרון. כאן. כאן אלה הרי יהודה ושומרון, שזה גם נקרא קו פרשת המים. 8% מתושבי ישראל גרים בנגב, רק 8%. כמו שמעתי ניסים פינת ברשת ב', הוא אמר רק... אולי מהאוכלוסייה היהודית. הרי יהודה ושומרון, מה שנגעתם קודם, זה בעצם קו פרשת המים. מה זה אומר קו פרשת המים? שואלת? מה זה? השרשרת הרים שהמים שמגיעים ממערב נעצרים ומטילים את מימיהם ממערב, ואחר כך כל השיבולים המזרחיים יבשים יותר צד המערבי פחות מיוערים. נכון, בדיוק. עכשיו, קו פרשת המים זה בעצם הקו דמיוני שעובר לאורך הנקודות הגבוהות ביותר. ונכון שכל המים שיורדים מהנקודה הזו מזרחה, זורמים לאן? לים המלח. מזרחה לים המלח. במערבה הם זורמים לים התיכון. מכיוון שיש כמויות משקעים גבוהות יותר בחלק המערבי, אז רוב המים זורמים לים התיכון. מכיוון שבחלק המזרחי יש פחות מים, אז הם זורמים לים המלח.